אז היום נדבר על עשרות אלפי מהגרים מוסלמים שפרצו וחדרו את גבולות ספרד ממרוקו ופלשו לתוך המדינה, ואני חושב שזה פשוט מקסים. הגיע הזמן באמת שהמרוקאים יחזרו לאדמת אבותיהם, שהיא כמובן סאוטה, שנכבשה על ידי הישות הספרדית. לא מאמינים לי? אני אסביר, וגם נסביר למה האירופאים עושים את הנזק הזה לעצמם ופוגעים בעצמם במכוון. לא תאמינו לאן אירופה רוצה להגיע בקרוב מאוד. כל זאת ועוד בפרק שלא תרצו לפספס. תאמינו לי, תכינו את הפופקורן כי הקרמה is a bitch. קדימה. רגע, לייק האלגוריתם כדי שהקטע הזה יקפוץ גבוה ואולי יגיע גם לצופים ספרדים, וסאב אם אתם פה לפחות בפעם השנייה, אוהבים את התוכן אבל מציצים מבחוץ. מעריך אתכם מקסימום. קדימה. אלפי מהגרים מוסלמים פרצו וחדרו את גבולות ספרד ממרוקו ופלשו לתוך המדינה, וזה באמת נוראי. פשוט נוראי שלקח למרוקאים יותר מ-600 שנה לחזור סוף סוף לאדמה ההיסטורית שלהם, שנכבשה באכזריות על ידי הישות הספרדית הקולוניאליסטית לעיר סבתה, או כמו שהכובש הספרדי קורא לה, סאוטה. אני אסביר קצת היסטוריה חברים, כי רובכם בטח שואלים את עצמכם, רגע, מה לעזאזל ספרד עושה בתוך אפריקה? תפתחו מפה. סאוטה היא עיר נמל קטנה שנמצאת פיזית על קו החוף של מרוקו בצפון יבשת אפריקה. היא עיר מוסלמית עתיקה במקור שהאירופאים שדדו למרוקאים המסכנים לפני 600 שנה. עכשיו תגידו לי, אלו ג'וני, היא לא עיר מוסלמית במקור, כי המרוקאים כבשו אותה מהאימפריה הביזנטית הנוצרית, והם כבשו אותה מהשבטים הגרמנים, והם מהרומאים, והם מהפינקים, ואני אגיד לכם, וואלה, לאן הלכתם? אתם צודקים, אבל אל תהרסו לי את הגג. בואו נשאר רגע בסכסוך הספרדי-מרוקאי בבקשה. תודה רבה. בכל מקרה, מאז, במשך מאות שנים, השטח הזה עבר ידיים עד שהוא הגיע לספרד. בשנות ה-50, כשמרוקו קיבלה עצמאות, ספרד פינתה את כל הכוחות שלה והחזירה למרוקאים את כל המדינה שלהם, חוץ מאת סאוטה ומליה. הספרדים פשוט הקימו שם גדרות ענק, השאירו שם אזרחים ספרדים ואת המטבע שלהם, ואמרו למרוקאים, מכאן והלאה זה שלנו, יאללה בררה. עד היום המרוקאים רואים באדמה הזאת שטח כבוש לכל דבר, ובצדק. עכשיו הספרדים בוכים וצועקים לנו על פלישה, פריצה לגדרות. Necesitamos ayuda urgente. De verdad, esto es indignante. מוזר קצת, כי הם בעצמם אמרו שאין דבר כזה גבול בלתי חוקי כשמדובר באנשים שמנסים לתקן עוול היסטורי, לא ככה? החבר'ה המסכנים האלה ששוחים עליהם בבגדי ים ממרוקו הם לא מהגרים, הם לא פורצים, והם בטח לא אנסים או פושעים, הם בסך הכל לוחמי חופש שמממשים את זכות השיבה הטבעית שלהם לסאוטה הכבושה. זאת לא פלישה, זאת צעדת שיבה הביתה, והגדרות והמחסומים של הספרדים בסאוטה הכבושה הן אלימות נגדם. גדרות של פרובוקציה, וקו המים הוא בעצם כיבוש. אני חושב שבדיוק כמו שראש ממשלת ספרד הכיר במדינת פלסטין, הוא צריך להכיר בסאוטסטין. הגיע הזמן לשתי מדינות לשני עמים. הגיע הזמן חברים שהמרוקאים יחזרו לאדמת אבותיהם הכבושה. Free סאוטסטין from Malia to the sea. סאוטסטין will be free inshallah. די, העולם צריך לעשות סוף לפשע מלחמה של הישות הספרדית. גרטה צריכה להגיע עם המשטים שיצאו מספרד אגב, ולתת טרמפ לעלות לסירות שלה את המרוקאים המסכנים, שבאופן מפתיע 99% מהם גברים בריאים וחסונים בגיל צבא ולחימה, וללא נשים וילדים. מעניין מה הם יעשו בהמשך. על זה בדיוק אמרו חז"ל במסכת אבות, על דעת פת תפוחה וסוף מטיפיך יוטפון. למי שלא בקיא בארמית מדוברת, מי שהציף אחרים סופו שיציפו אותו. מידה כנגד מידה. כל פשע גורר עונש. ספרד כל כך נהנתה להציף אותנו בהאג ובהטפות מוסר על איך אנחנו עובדים או לא עובדים בעזה וכלפי הפלסטינים שפרצו אלינו, והנה הגלגל מסתובב, הצפתם אותנו ועכשיו אתם טובים. אבל עכשיו ברצינות רגע, תבינו שנייה משהו. הכניסה שלהם לשטח הזה תהפוך את לוחמי החופש המרוקאים האלה, שבאופן לא מפתיע כבר פורצים לבתים ותוקפים את המקומיים, להיות בקרוב מאוד אירופאים לכל דבר עם תעודות ואישורים בכמויות גדולות. איך?
טוב ששאלתם. למי שלא מבין איך הקסם הזה עובד, הנה השיטה. סעודה היא אולי באפריקה, אבל חוקית היא שטח ספרדי. ברגע שהמהגר מצליח לעבור את הגדר או לגעת בחול של החוף, חלים עליו החוקים של האיחוד האירופי. אי אפשר פשוט לזרוק אותו בחזרה, גם חוקית וגם פיזית. אי אפשר, כי מיד קופצים עליו עשרות ארגוני זכויות אדם, עוטפים אותו בסמיכה של הצלב האדום, מוזגים לו תה, ואז הוא פשוט יושב ומחכה לעורכי הדין במימון אירופאי שמגישים בשמו בקשת מקלט. בזמן שהבקשה הזאת נגררת לשנים בבתי המשפט, הממשלה הספרדית מעבירה אותם באוניות וטיסות מסאוטה ישר למדריד ולברצלונה כדי להקל על העומס, ושם מגיע תורו של פדרו סנצ'ס הגאון, שמקדם עכשיו חוק להענקת אשרות שהייה חוקיות ומעמד קבוע למאות אלפי מסתננים. וזה אומר שתוך זמן מאוד קצר, הבחור שרק אתמול ישן נרגילה עם ראש דובדבן וליטף איזה על שטיח במרוקו, שחט טיפה ושבר את הגבול לספרד, פרץ לבית משפחה ספרדית בסאוטה אתמול בלילה, מקבל תעודת זהות ספרדית. עם התעודה הזאת, בזכות הסכם שנגן, אין יותר גבולות. הוא יכול לעלות על רכבת ולעבור לגור בפריז, ברלין, אמסטרדם או לונדון. הוא זכאי לדמי אבטלה, סבסוד מהמדינה וזכות הצבעה בבחירות המקומיות. עכשיו אתם שואלים את עצמכם, אבל ג'וני, למה שהאירופאים יעשו את זה לעצמם? זה פשוט להתאבד בשידור חי. אתה בא להגיד לנו שכל זה רק בשם הליברליזם וההומניות? למה הם פשוט לא יורדים מהעץ המתייפייף שהם עלו עליו? תראו, זה לא בדיוק ככה, חברים שלי. גם, כאילו, אבל לא ממש בדיוק. תראו, השמאל באירופה משתמש באסלאם כדי להרוס את הימין, והאסלאם משתמש בשמאל כדי להרוס את המערב. אתם מבינים? השמאל והאסלאם הפכו לחברים טובים בזמן האחרון, וזה לא במקרה. פשוט, השמאל צריך כוח צבאי, כי ההון האנושי שיש להם כרגע הוא בחורים ווק שלא יוכלו לצאת להתנגד בחיים לימין, כי הם עסוקים מדי בלנסות להבין אם הם רוצים שיפנו אליהם בלשון זכר או נקבה או רבים או יחיד. הם עוד לא סגורים על זה בזמן שהם צובעים לעצמם את השיער בצבע כחול. אלה לא אנשים שיצאו להילחם, כי הם מאמינים שלהרים משקולות במכון כושר זה בזבוז זמן וצריך לקבל את הגוף כמו שהוא, נוזל ורופס. אז השמאל התאחדו עם אחד הכוחות הגדולים של הלחימה והכיבוש בהיסטוריה של המין האנושי, המוסלמים. עם זה, חברים, אי אפשר להתווכח, ורק העובדה שאנחנו עדיין כאן, גרים באמצע כל השיט הזה, בין כל המדינות שלהם, מראה כמה אנחנו הישראלים חזקים. תפתחו מפה, תראו את העולם, תראו כמה מדינות מוסלמיות יש, הם יודעים לכבוש שטחים. אתם מבינים כמה זה פשוט? השמאל צריך לוחמים, והאסלאם צריך אידיוטים שימושיים שיפתחו להם את הגבולות, כדי שהם יוכלו להיכנס למדינות חלשות ועייפות, כדי להשתלט על הממשל ועל הקהילה. הם לא מסתירים את זה גם. בכל מקום הם צועקים שהאסלאם יגיע לכל מקום, שהילדים האירופאים יהיו מוסלמים, וחוקי השריעה יהיו הדבר שמכתיב את הטון באירופה. זה לא סוד, אבל מה שמצחיק הוא שחלק מהאירופאים כבר מבינים את זה, אבל הם החליטו שהאשמים בכל העניין הוא אנחנו. שוב, איך אנחנו שוב פעם אשמים? בעולם מאשימים את ישראל בפלישת המהגרים ממרוקו לספרד, ואני האמת אני לא מופתע או כועס, אני רק מאוכזב. אני מאוכזב קצת מהשונאים שלנו שמוכנים לשקר לעצמם ולהאמין בהכל רק כדי להצדיק את השנאה הזאת. כמו שלפני חודש וקצת יצאה איזושהי קונספירציה שמסי חבר בלובי היהודי ובגלל זה הוא כל כך מצליח בספורט. וכששמעתי את זה, באופן די מוזר אני חייב להגיד, הערכתי קצת את האזרחי גרמניה בשנת 1930, לא ישקר. חכו רגע, אל תצאו עליי עדיין, אני אסביר. הגמד הקטן עם השפם בא עם טענות די מוזרות אז, כמו תורת הגזע, ושהיהודים הם תת אדם, או שאנחנו שולטים בעולם מבחינה פיננסית, ושאנחנו רוצים להשתלט על גרמניה. האם זה אנטישמי? מאוד. האם זה גזעני? לגמרי. האם זה בגבול ההיגיון? לחלוטין. אבל הם ויתרו על הקונספירציות כמו שהיהודים שותים את הדם של הילדים הארים, שזה מופרך לגמרי, כי כל בר דעת יודע שדם של ילד ארי לא כשר בעליל, אז למה סתם? הנאציזם והיטלר בראשו בא עם האשמות אנטישמיות מסודרות ורץ איתן מההתחלה עד הסוף. סדר.
היה לו סדר מופתי ששמור רק לגרמנים, בגלל זה כשבונים סקודה היא חזקה. היום אבל, מכל דבר קטן עד לגדול, מפילים עלינו. היהודים אשמים, והקהל האנטישמי שהתעורר לא מזמן משנת חורף, שותה את זה בכיף. אני לא מאמין שכל אלה טיפשים. חלק מאמינים באמת בדברים האלה, אבל חלק פשוט זורם עם הקונספירציות האלה כדי להיות חלק מהתנועה. איך אומרים? כדי להיות יפה צריך לסבול, וכדי להיות אנטישמי היום צריך להיות מטומטם. האמת אני אגיד לכם, אם הייתי שונא יהודים ככה ומאמין שהם שולטים בכוחות הטבע, גונבים עננים וגשם, שולטים בכל המפורסמים בעולם, שולטים בכסף, שולטים בארצות הברית, והשיא, שולטים בפאקינג מסי, הייתי מפסיק לשנוא ומתגייר, שם כיפה, מגדל פאות וחותך לעצמי את העורלה עם השיניים, כי אין ספק שאי אפשר לחסל את החבר'ה האלה. מה שנשאר זה להצטרף אליהם. בכל מקרה, ככה או ככה אני רוצה לאחל בהצלחה לכל המשתתפים, ואני מבין לגמרי גם את המרוקאים שבורחים ממרוקו כדי להיות אירופאים, כי אירופה באמת תיתן להם הרבה יותר ממה שהם יקבלו במרוקו, כמו למשל קצבאות סעד וסבסוד של דיור וביטוח בריאות חינם ודמי אבטלה, תשתיות וכמובן, הרבה יותר תכנים בנטפליקס, כי במדינות כמו מרוקו וישראל התוכן הקיים הוא בערך 30% ממה שיש לנטפליקס להציע, וזה גורם למרוקאים להרגיש מתוסכלים, כי הם ואנחנו משלמים מחיר מנוי מלא, אבל לא מקבלים שיט בחזרה. אבל חכו רגע, אין צורך לפרוץ גבול כדי לקבל את התוכן שיש לנטפליקס להציע. לפחות לא לפרוץ אותו פיזית. כל מה שאתם צריכים לעשות הוא להוריד את ה-VPN של CyberGhost, הספונסר שלי להיום, כדי לשבור את כל המחסומים הדיגיטליים של נטפליקס ולקבל את כל הסדרות, הסרטים והסטנדאפ והאנימה שקיימים בספריות התוכן שלהם. ובאותו נושא, רק מהצד השני, אתם תשמרו על הגבולות שלכם בזמן גלישה כשאתם בארץ או בחול דרך CyberGhost, שמספקת לכם הגנה מלאה והצפנה לתמונות, מיילים, סיסמאות וכל מידע רגיש אחר ששום האקר לא יוכל לגנוב לכם. תבינו את זה. כמה זה עולה, ג'וני? טוב ששאלתם, רק 8 שקלים בחודש. ארטיק קרח עולה יותר, אתם לא מתביישים, ותוכלו לקשר את כל המכשירים שלכם, כי CyberGhost עובד על 7 מכשירים במקביל. רוצים לטוס לסאוטה הכבושה? מבין אתכם מאוד, יפה. ממש בזמן הזה של השנה יש פריחת מרוקאים נהדרת בצידי הדרך, דרך אגב אסור לקטוף אותם, אבל גם כרטיס טיסה לסבתה או מלון בסבתה או אטרקציות נהדרות כמו לימוד השפה המקומית שהיא ערבית כמובן. הכל אפשר למצוא בזול יותר אם תחפשו דרך CyberGhost, רק כי לא ידעו שאתם ישראלים. כן, זה עולם מטומטם לחלוטין. לא התחברתם? לא קרה כלום. יש לכם 45 ימים להחזיר את המוצר ולקבל את הכסף חזרה. משיכם לינק פה למטה, או שתסריקו את הברקוד פה בצד. ואם הגעתם עד לפה, אני מעריך אתכם במקסימום, וכמו שהקשבתם לי, הייתי שמח להקשיב לכם. תכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים על מה שדיברנו עליו היום, לייק לאלגוריתם וסאב כדי שהערוץ הזה יגדל. נתראה בקרוב, ביי.